אוי, אוי. זה אתה מחבר וזה קבוע אחר כך? כן, כן, אני... תכף אני הכל אתחיל להסביר, אתה תראה, אני רק מכין פשוט. אין בעיה. אני גם לא אפתח הכל, כדי שזה ישמור על הסטריליות. אחר כך שיפו להשתמש. כל כמה זמן הוא צריך להחליף את זה? זה עוד שזה מתקשה. שזה נהיה קשה ולא נעים. טוב, אז ככה, זה נקרא מחולל שמייצר חמצן מהאוויר שהוא דוחס לתוכו. אוקיי, האוויר נכנס דרך הפילטר הזה, ודרך הצינור הזה נכנס חמצן נקי. אוקיי? אוקיי. עכשיו, הפילטר הזה יכול עם הזמן גם להסתם עם האבק, אז צריך מדי פעם לנקות אותו. להסתכל לראות שיש קצת אבק ולנקות. אז שוטפים אותו כזה? איך מנקים? מוצאים את התופסן שלו בצורה כזאת, מוצאים את הפילטר מתחת לברז מים לשטוף, לשחות עם מגבת קצת לייבש, ואז להחזיר את זה למקומו עם תפיחות קלות באצבעות בדפנות. יש שם אוזניים שזה תופס אותו, את הפילטר הזה. ואז להחזיר את זה בחזרה. אוקיי? יש בצדדים כאלה אוזניים. כן. המכשיר על גלגלים אפשר לנהל את זה בבית בכל מקום שרוצים, אבל כשמפעילים את המכשיר רצוי שהמכשיר יהיה באזור מעוברר ומרווח 30 סנטימטר מסביבו. אוקיי. בסדר? הלאה. החמצה נכנס לתוך הבקבוק ומהבקבוק לצינור. הצינור הזה מאוד חשוב, אסור לשים עליו שום דבר. ואסור לשנות לו כיוונים, הוא צריך תמיד להיות ככה בצורה ישרה. אוקיי. Okay. עכשיו, למה הבקבוק הזה, אם משתמשים באופן קבוע בחמצן, עם הזמן, אחרי כמה שעות, הבן אדם יכול להרגיש תחושה של יובש באף, וזה לא כל כך מצב נעים, אז אם רוצים להקל עליו, פשוט מוסיפים לתוך הבקבוק מים, מים חייבים להיות מזוקקים או סטרילים, אפשר להשיג את זה בבית המרקחת. אוקיי? ואז להשתמש. אבל אם הוא ישתמש עם זה רק לשעת הצורך, חצי שעה, שעה, אפשר גם בלי מים, זה בסדר. אז רק אם זה כאילו הרבה זמן טוב. כן. עכשיו, אם צריך מים, איך ממלאים מים? מוצאים את הבקבוק מהעמדה שלו, יד אחד מחזיקים את המכסה, יד השנייה מברגים החוצה את הבקבוק. על גבי הבקבוק יש שתי סימנים מינימום מקסימום, מים ממלאים עד האמצע, okay. וסוגרים, הסגירה חייבת להיות ישרה ואדוקה. משתמשים המים לאט לאט מתעדים, ברגע שהמים מגיעים מתחת למינימום, לקחת ולהחליף. אוקיי? אוקיי. זה לגבי זה. החמצן נכנס דרך הצינור ולאף. איך שמים את האף, כמו בבית חולים, קודם כל הנחיריים מאחורי האוזניים, ואז יש מעדק כזה בשביל להדק את זה. מה שחשוב לזכור, הוראות בטיחות, החמצן הזה זה חמצן נקי, כשהוא יוצא אסור שיהיה במגע עם אש, אשן או שמנים, או אם נוגעים עם ידיים בציוד, שלא יהיו קרמים ושמנים באותו זמן על הידיים. בסדר? אוקיי. הפעלה מאוד פשוטה, לוחצים פה על הכפתור, המכשיר מתחיל לעבוד, מנורה ירוקה מעבבת, בערך היא דולקת דקה, ואז, מעבבת דקה, ואז היא דולקת קבוע, וזה הנורמה, זה האוקיי. אוקיי? שמונה צריך לפני לקבל 3 ליטר לדקה, וזה כבר מכוון ה-3.0 מול החץ. בסדר? אז זה בסדר, זה מה שהוא צריך לקבל. במידה וצריך לשנות את המינון לפי הוראה של הרופא, אז כמובן אפשר להקפיץ את זה בצורה כזאת, 3.5, 4 וכן הלאה. אם לא, אז זה נשאר על 3. אוקיי? בסדר. לא, לגבי המכשיר יש שאלות? לא. אוקיי, עד שהמנורה תדלק קבוע, אני אסביר על הבלונים. שתי הבלונים הקטנים זה להתניידות, אחר כך נסביר עליהם, עכשיו אני אסביר על הבלון הגדול. זה בלון גיבוי, יש פה 14 ליטר חמצן דחוס, זה במקרה ויש הפסקת חשמל או המכשיר לא תקין, וצריך חמצן, עוברים לבלון. אין צורך בבקבוק מים, או שמוצאים את הצינור מפה, או שיש פה עוד ספרים שהבאתי, מחברים את אחד הצינורות לפייה הירוקה, פותחים ברז. שמאלה, נגד כיוון השעון, חצי סיבוב לא צריך יותר,
את הכיוון עושים לפי השעון השמאלי. עכשיו, פה מכוון על 3, אוקיי? אז פה מספיק על 2, כי פה הלחץ טיפה יותר גבוה. אוקיי. לוקחים את הברז האמצעי, מסובבים ימינה, עד שרואים את המחוג מעלה, עולה ל-2, אוקיי? והחמצן יוצא. אוקיי. סיימתם בחזרה ל-0, ואת הברז לסגור ימינה עד הסוף. השמאלה פותחים, ימינה, בברז זה שמאלה פותחים, ימינה סוגרים בעצם. יפה. זה הפוך מה... נכון. Okay. השעון הימני מראה את הכמות של החמצן בבלון, כרגע זה מלא, תשתמשו, זה ילך לאט לאט לכיוון האפס. Okay. אם זה עבר כבר מתחת ל-50, סימן שהוא כמעט פרק, להתקשר אלינו, להזמין חדש. Okay. טלפונים אחר כך אני אסביר, okay. יגיד לכם. Okay. הבלון הזה מספיק לבערך בין 13-15 שעות שימוש. אם הוא כל הזמן. אם זה לקביעות, כן, אז ככה שזה מספיק להשתמש איתו. ככה הבלון הזה עומד במקום מעובר, רצוי בפינה של קיר, וזה אפשר להשתמש נונסטופ. בסדר, אז זה רק לגיבוי. הבלונים הקטנים זה התניידות, אם תשים לב עכשיו המנורה ירוקה, סימן כן. שהכל תקין. בסדר? כשלא משתמשים, פשוט מחבים. Okay. אז ההתניידות, גם יש פה שתי צינורות עוד נוספים קצרים, אוקיי? מחברים לשניהם, כמו שפה הסברתי לחבר. איך להשתמש? פותחים פה את הברז שמאלה, נגד כיוון השעון, בצורה כזאת. המחוג מראה על הירוק, זה מלא. וגם פה מספיק לשים על 2. מסיבבתי עם הגלגל השחור למטה, עד שראיתי בתוך החולנית את הספרה 2. בסדר? ומתחברים לאיפה? לפיה הזאת. הניקל הזה. סיימתם להשתמש בחזרה ל-0, ברז לסגור ימינה עד הסוף. אוקיי? וגם פה, כשהמחוג על הירוק זה מלא, שתשתמשו זה לאט לאט ילך לאדום. אם זה הגיע לקראת האדום, גם להתקשר להזמין. וכמה זה שעות זה... עכשיו, זה על 2 מספיק בערך למסיבות ה-4 שעות שימוש. 4 שעות. בסדר? אוקיי. עכשיו, מכיוון שיש פה שתי בלונים, אוקיי? אז בלון אחד אפשר לרוקן עד הסוף, וכשמתחילים את הבלון השני, נקור. אז להזמין את הבלון הזה, האחד הזה, ככה שיהיה להם חלופה. בסדר? בסדר. זהו, זה כל הסיפור. עכשיו אני רק... נחתים אותך, תשלום כבר בוצע, אני יודע. אוקיי. אני רק רוצה